אל תשאלו אותי למה, אבל אנשים מגיעים למקום הזה מכל הארץ וגם טורחים לכתוב לי על זה. אני ברחובות, אם לא זיהיתם את עיר האורות, ברחוב הראשי, פאבריקה, פיצה נפוליטנית. הדבר היחידי שישראלים אוכלים היום זה פיצה נפוליטנית, לא נמאס לכם כבר. שלום. שלום. בבקשה. תודה. אוי. בואו נודה על האמת, אני בחור. הכל פה נראה מת לנפול, אבל זה גם הקסם של הדברים האלה, שפתאום אתה מגלה איזה פיצה שעולה כולה, לא יודע, 64 שקל ואתה. מה קורה פה? אני ככה, אסביר לך. בגדול יש לנו תפריט של ראשונות, קצת סלטים, קצת מנות ראשונות, קצת הפיצות. יותר מעניינות. אוקיי, אז בואו נתחיל עם ראשונה. אני מאוד ממליצה על המבולי בטטות וקמעים. כן, בעצם, הסתכלתי על זה, זה נראה מעניין. כן, זה בעצם הבטטות תכונות, ביחד עם פלפל שרוף קצת, מקרמלים את זה כמו קרם ברולה. מלמעלה מפוררים קצת פטה או רוגולה ומונח מעל יאללה. בורטה. טוב, בדרך כלל צריך לטעום פיצה בבסיס שלה. נכון. שזה המרגריטה ואין לי כוח, אבל... אז אני אמליץ לך על פיצת הדגל שלנו, mm-hmm. שבאמת מאוד פופולרית פה, זה כרם התימנים. כרם התימנים? כרם התימנים. סמלה, שזה חמאה מומסת, גליליזים, פיקורינו רומנו, מעניין אותי. אבל אנחנו נטעם עוד אחת בשביל להבין מנגד מי. אין בעיה, אני יכולה להגיד לך גם שיש לנו פה איזה נפולי בקרמל, שזה גם פיצה מאוד פופולרית פה. נפולי בקרמל? אבל אנחנו לא בקרמל. אנחנו הבאנו את נפולי לשוק הקרמל. אנחנו לא ברחוב? אנחנו ברחוב, אנחנו מנסים... אין לכם שוק שלכם? למה אתם מנסים שווקים של אחרים? אין בעיה. קח את הפוטנסקה. פוטנסקה? עם אנשובי אני רואה. מה אני אשתה? אני אקח כוס יין אדום, איפה האדומים שלכם? יש לנו את הלוי אדום וקברנה סוביניון של יקב גולן. ומה עם מינרלים מוגזים? בטח. בבקשה, כמה מינרלים מוגזים. למה קרח אבל? מה? למה קרח? להביא לך בלי קרח? בוודאי. ותכף המנה של הברולה, זאת באמת המנה הכי טעימה שלנו, בי פאר. למה קיבלתי קרח עם המים? מה, נורא, לא יכול לחשוב על שום דבר יותר. המידע הזה עוד לא הגיע לרחובות, אני בעל לב. זאת המנה המופלאה בתבל. מה המנה? חלק לזהירות, כי יצא לך טיפה חמה במסביב. תודה רבה. תודה, בון. טוב, זאת בורטה, שלא צריך להתאמץ יותר מדי. ככה מקבלים אותה. וואו, תראו איזה מבול. אני מקווה שהם שומעים אותי בכלל, איזה רעש. אנחנו תכף צפים פה ברחובות. טוב, מנה מאוד מוזרה, לא אפויה עד הסוף תרתי משמע. בטטה עם קמעים, בורטה, פטה, שתי גבינות שונות לגמרי במרקמים ובטעמים, לא הולך ביחד. והקמעים משתלט פה על הכל, זאת המנה הכי טובה במסעדה. יוסטון, we have a problem. אנחנו טובעים. היי, שמה לך פה רטבים לפיצה, זה שמן צ'יל וזה כוסברה שום ופלפל שיפקה. זה מזכיר לי את הפיצות של פעם. יודעים שפעם היינו קונים פיצה, היינו קונים כל מיני תבלינים, מטבלים, רסק עגבניות, כוסברה. מה הקשר? הוא לא יכול פיצה. בבקשה, הנה הפיצה הראשונה, פוטנסקה, שבת יבון. תודה רבה. וואי, איזה גודל הזה. מי שאוכל את זה כבר מרוויח שני שליש מהקלוריות. אוי, שוב זה מתפרק לי. כזה לא אמור, זה לא כזה כבד. המשיכה של הישראלים לנפוליטנית. אני מעדיף אותם, לא עם בצק מיותר, חזקה, לא רכה, לפתית. כולנו פה התאהבנו בפיצה, אני לא יודע למה, אולי כי זה מזכיר לנו את הלפות עם הטחינה והחומוס.
שכתבו לי על המקום הזה אנשים שהיום הם מפונים מהצפון שבאים לפה. נוסעים 3 שעות עד רחובות בשביל לאכול את זה. חבר'ה, רדו מהגגות. טעים, אבל לא להגזים. אוהבים את הערוץ שלי? בואו תראו לי אהבה, תעשו סאב, מנוי, תלחצו על הפעמון לקבל עדכונים. יש גם דרך מתוחכמת להראות לי תודה. בבקשה, כרם התימנים. תודה. אני רואה שפה חסכו לי כבר ושמו את הכוסברה. זה מוזר. כי כוסברה זה סוג הדברים שיש כאלה שאוכלים ויש כאלה שלא אוכלים. נגיד, אני לא בן אדם של כוסברה, הייתי מחזיר את זה. אבל אני כן בן אדם של כוסברה, לכן אני אוכל את זה. זה פיצה של באמת המון דברים, שמנת של פעם, גבינות עיזים, חמאה מזוקקת של התימנים. אני רוצה לחשוב על איטלקי שנותן ביס לדבר הזה עם כל הטעמים הישראליים האלה. כל שעה נהנה, אבל כמויות השמן הזה והחמאה זה כל כך שמן שכל ביס שאתה נותן אתה מרגיש את המצנתר מתקרב עוד מטר. וזה בכלל כואבי בצפים מהפחממות, זה הדבר הכי מנחם שיש. שונה אך טובה. חיה פיצה. תראי בביקורת. כמובן. לקינוחים אני יכולה להמליץ לך משהו? יש לנו פנקוטה, זה בעצם קינוח מאוד הולך פה. פנקוטה בניד קלאסי עם קרמל מלוח, פירות יער, קצת קרמבה מלמעלה, מאוד טעים. מה עוד יש? בנוסף יש לנו את הקרק שוקו פקן, שזה בעצם בסיס כמו של קרק פאי, מוכר וידוע. נקסט, מה יש עוד? נקסט. יש לנו גם את הקרק פאי כמובן. נקסט, מה יש עוד? יש לנו קלצונה, תרדים לבן. נקסט, מה יש עוד? זה גדול. והכל? ניקח את הפנקוטה. חבל, היינו צריכים להתחיל מהראשון. מה זה כל הטעמים האלה? יש מקום עכשיו. גם לפנקוטה אין מקום. בבקשה. אוי, מה עשיתי לעצמי? סבון. תודה. טוב, מישהו ככה חטף עצבים בזמן שהוא עשה אותה. מה פרויד היה אומר על זה? לפחות המנה נדיבה. לא יודע, למה זה לא נשבר? עכשיו אני מבין את השף. וואו. ממש טעים בי. לא יודע מה יהיה. אני מקווה שעושים את זה כאן, כי זה הרגשה כזאת. לא שאלתי, אבל בטוח כן. אחלה פינוח, סיום נהדר. לך אין. אולי יש לך כפית. בבקשה. לא יכול להפסיק לאכול. די. עכשיו זה קפיצת סוכר בגלל זה. 275 שקלים, מנה ראשונה שלנו זה 54 שקלים, אחרי זה כרם התימנים 68 ופיצת פוטנסקה 64, המים זה 12, הכוס יין 38 והפנקוטה 39, 275 שקלים. כן, המנה הראשונה לא ממש הייתה לטעמי, היא הייתה פשוט ברולה לא אפוי. פיצה אחת, כפי שראיתם, מאוד אהבתי, את השנייה קצת פחות. הקינוח היה טוב, ממוצע הדברים, כולל המיקום, כולל קצת הרעש והחוסר נוחות אולי לשבת שם, מביאים אותי ל-7.5 במדד שלנו.